שאתה רוצה משהו, וגם עדיין אתה לא רוצה כלום. תקשיבו, תקשיבו. בקצה של הכל, בקצה של הכל, יש את האחד. עכשיו, השאלה היא כמה הבן אדם ביום יום מרחיק את עצמו מהאחד. זאת השאלת המפתח. עכשיו, בן אדם בוחר להרחיק את עצמו מהאחד. ומה זה אומר? מהשורש. האחד זה השורש, בסדר? אם אני שואל אותך, מה אתה רוצה? ואת אומר לי, להיות מואר, אתה בעצם גרמת לכך שלא תחווה שהכל אחד. כי זה לא השורש של הרצון. עכשיו רגע, שנייה, ואיך נדע למה אתה רוצה, ואיך נדע אם זה שורש או לא? אם אני יכול לשאול למה אתה רוצה את זה, זה אומר שאתה לא בשורש. זה בדיוק מה שהתכוונתי שאמרתי. אין שאלה ואין תשובה. רגע, חכה, רגע, חכה, שנייה, אנחנו מנסים להבין את החוקיות. אם אתה נותן לי תשובה, לעצמך, אם אתה אומר, מה אני רוצה? לעצמך, סליחה. שנייה, אתה אומר לעצמך, מה אני רוצה בכלל? זאת אומרת, אני רוצה להיות מואר. מה זאת אומרת, למה אני רוצה להיות מואר? עכשיו, אם אתה יכול, אם אתה, אם קופץ לך השאלה למה, על, על מה שענית, זה אומר שקודם הרחקת את עצמך מהאמת. הבנתי נכון. אם אני רוצה משהו, ואני יכול לשאול את עצמי למה, יש לי תשובה, זאת אומרת, אם אני שואל את עצמי שאלה... גם אם אין לך תשובה, אם יש לך שאלה. יש לי שאלה. לא, אם אני שואל אותך למה, אתה עכשיו קם בבוקר ואומר, מה אני רוצה? בסדר? מה אני רוצה? למה אתה שואל? אני שואל. בסדר? נכון, נכון, נכון. למה אני שואל? אם הצלחתי להגיד למה... זה אומר שזה לא היה השורש. זה לא היה השורש. אם הצלחתי לדבר עם עצמי, זה לא השורש. לא יודע, אל תוסיף מה שלא אמרנו. לא אמרנו לדבר, אל תוסיף. למרות שזה גם נכון. אני מבין. אבל אל תוסיף. אם אני חושב, זה לא זה. אם אני יכול להיות... לא, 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 אל תוסיף, אל תוסיף. אמרנו, אם אתה יכול לשאול על זה למה, זה אומר שזה תוצאה של משהו. נכון. זאת אומרת שאם אתה הסכמת להזדהות עם זה, אתה בעצם הסכמת להזדהות עם תוצאה. אתה הסכמת להזדהות עם תוצאה שהיא לא סיבה. לכן אתה רחוק מהמסורר. אני טוען, שאם אתה תשב עם עצמך על הכיסא, ותגיד לצלך, אני עכשיו רוצה להבין מה אני באמת רוצה, מה אני רוצה. אתה גם חכה. אם אתה לא תנסה, אלא אתה תצליח, אוקיי? אם אתה תגיד, עכשיו אני למוות, רוצה להבין מה אני רוצה. אז מה זה אומר? זה אומר שאם אתה רעב, תאכל תוך כדי, זה לא משנה אתה לאכול או לא לאכול, אבל אני חייב להבין מה אני רוצה, חייב. לא מוכן לפתח פה תיאוריות וקונספירציות ורצונות וזה, עד שלא מבין מה אני רוצה. אם אתה אומר, אני חייב להבין מה אני רוצה, וכל דבר שאומר, אני רוצה ככה, אבל למה אני רוצה את זה? למה אני רוצה את זה? אין כי ככה אני רוצה, רוצה להבין מה בדיוק אני רוצה, איך אני רוצה, בסוף אתה לא יהיה לך את הרצון. אתה בסוף תחווה שזה מושלם עכשיו. למה המבנה? זאת אומרת, איך המבנה עובד? אתה יכול להסביר איך המבנה עובד? אני אסביר לך למה, אני אסביר לך למה. כי אתה גם פעם הסברת את זה בהרצאה. כי אם תמיד אתה שואל למה, אתה בעצם, אם אתה אומר, אבל למה אני רוצה את זה, אתה בעצם מערער על החוזק של הרוצה את זה. כי אני רוצה להרגיש טוב. אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? השאלה למה אני רוצה להרגיש טוב, היא בעצם אומרת לך שלהרגיש טוב זה לא מחויב, זה תוצאה. בן אדם אומר, להרגיש טוב, מחויב המציאות שאני ארצה להרגיש טוב. אני רוצה להגיד משהו. רגע, כשאתה שואל למה אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם אומר, זה אפשרי המציאות לרצות להרגיש טוב. אז אתה חוזר, ואז אתה חוזר ללפני הרוצה להרגיש טוב, למקום שזה לא משנה לי אם אני רוצה להרגיש טוב או להרגיש רע. שימו לב, זה אותו מנגנון על הכל. בן אדם רוצה להרגיש טוב, בחוויה שלו, לרצות להרגיש טוב זה מחויב. מחויב שאני ארצה להרגיש טוב. אבל אם אתה שואל, אבל למה אני רוצה להרגיש טוב? מה בעצם גרמת לרוצה להרגיש טוב? הפכת אותו במחויב לאפשרי. זאת אומרת, למה פירושו לא מחויב שזה יהיה ככה? ואם אתה חופר עם הלמה, אתה בעצם עוקר. זה לא מחויב. אתה כאילו נותן לו מכות ומפרק אותו עד שאתה מוצא מה שיש תחתיו. ומתחת לרוצה להרגיש טוב, יש את הלא, את לא אכפת לי אם זה טוב או לא טוב. עכשיו, למה, מה בן אדם אומר? אני מפחד, כי אם אני לא רוצה להרגיש טוב, אולי יקרה לי דבר רע. אבל אם לא תרצה להרגיש טוב, בכלל לא יכול לקרות לך דבר רע. כאילו, אם אתה לא תרצה להרגיש טוב, ואתה עדיין תרצה להרגיש טוב קצת, יכול לקרות לך רע, כי אתה לא דאגת לעצמך. אולי זה... בן אדם אומר, אולי אני אשתגע, אולי אני לא רוצה להרגיש טוב, אז אני לא ידאג לעצמי, ואז יישאר לי רצון אחד להרגיש טוב, ואז הוא יסבול בגלל שלא רציתי להרגיש טוב קודם. זה נכון, זה נכון בעיקרון.
אבל, אבל השאלה היא... זכיר לי את הנמר שכתבתי. אתה אומר... רגע, שנייה, בוא, אוקיי. אבל אני אומר, אבל אם אתה... אבל קודם כל בהבנת המנגנון, אבל אם אתה עד הסוף תשאל למה אני רוצה להרגיש טוב, השאלה למה היא בעצם אומרת להרגיש טוב זה לא מחויב. זה תוצאה. תוצאה של? של? שנייה. קודם כל זה לא מחויב, קודם כל אנחנו מפרקים את המחויב, אנחנו לא, לא, אתה, הפשע הזה שאתה לוקח את האפשרי, הופך אותו למחויב. כן. אני אסביר לכם עוד דבר, ביום יום, מישהו אומר לך משפט, עכשיו אתה מבין מזה משהו, בסדר, הבנת מזה משהו, עכשיו אתה מספר למישהו אחר, אם אתה, אם אתה חושב שמה שהבנת זאת האמת, אתה פושע. למה פושע? כי מה עשית? לקחת את האפשרי, והפכת אותו למחויב. אתה לקחת דבר שאפשרי שהוא נכון, ואתה בטוח שהוא נכון. זה כל הרעיון של העולם. אתה לוקח את האפשרי, את הצמצום, את הצורה, ואומר, זה מחויב. אז אני כל כך, למרות שאם היית הופך את זה למחויב מוחלט, היה לא יותר טוב, אבל לא, זה מחויב תמיד חלקית, כי אתה עדיין על ספק. אני טוען שאם ביום יום קורה משהו שאתה לא בטוח שזה הפירוש, אבל אתה משחק אותה כאילו אתה בטוח שזה הפירוש, ואתה לא אומר את האמת, אני לא יודע מה הפירוש, לעצמך. אתה בעצם מרחיק את עצמך, אתה בעצם לוקח דבר שהוא אפשרי, והופך אותו למחויב. ואז מה קורה לך? ואז מה העונש? ואז מה קורה? שכשאתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם לוקח דבר שהוא אפשרי, הופך אותו למחויב, אבל אז אתה כל כולך נעול אלא רוצה להרגיש טוב, אז אתה מפחד שלא תרגיש רע. זה החוקיות של העולם, אתה אומר, אתה לוקח, אתה עושה, ככה זה החוקיות של העולם. ולכן זאת החוקיות, ולכן תסבול תמיד. זה לא משנה, זה לא משנה. אני רוצה שתבין את המנגנון. אז אני אומר, אם המנגנון עובד בצורה כזאת... לא, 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 אתה עוד לא יודע מה זה. קודם כל תבין, עוד פעם, הבנת אותו עד הסוף. לא, לא הבנתי עד הסוף. בסוף נבדוק במנגנון התלוי. אני אומר, אם זה מנגנון, אז זה לא קשור אליי. אתה מניח הנחות, עוד פעם אתה מניח הנחות. מה אתה עושה עכשיו? אולי זה מנגנון וכן קשור אליך. תבין בדיוק עכשיו, אתה עושה את אותו קטע. אתה לוקח משהו, אתה מפרש פירוש, ואתה אומר, לא, מה, אבל אם זה מנגנון, זה לא תלוי בי. אז מה? בדיוק עכשיו אתה עושה את מה שאמרנו לא לעשות. ועכשיו אמרנו לא לעשות, ואתה עושה את זה עכשיו. רוצה להגיד משהו לגבי הלמה. שנייה. רגע, מה הבנת אתה? אז רגע, אני עושה... יש לך עניין עקרוני. אצלך אתה מוכן להחליט שאתה לא אומר דברים לא נכונים? אתה עכשיו אומר, אתה דבר לא נכון. למה צריך? למה אתה צריך משפטים לא נכונים? למה אתה אומר... אמרת, אבל אם זה מנגנון, זה לא תלוי בי. למה אתה משפט לזה? אני אגיד לך למה אמרתי, כי זה המנגנון. אתה מבין? זה המנגנון. המנגנון שזה ככה. שנינו יודעים שמי אתה בטוח שזה ככה, לא היית רוצה אחרת, ואז גם לא הלכה בעיה. זה המנגנון שאני גם, זאת אומרת, המנגנון הוא שאני מדבר בצורה כזאת, ואני גם לא בטוח בזה. המנגנון הוא כזה שאני מדבר דיבורים. אתה בטוח במה שאתה אומר עכשיו? תקשיב, מהצד שאין לך בחירה, בכל מקרה אנחנו לא משוחחים עכשיו. מהצד שיש לי בחירה. מהצד שיש לך בחירה, תפסיק לתרץ לי תירוצים, זה המנגנון. אתה בטוח שזה המנגנון? אולי זה לא המנגנון. אז למה אתה אומר המנגנון? אתה בטוח שזה נכון? מה אתה צריך מה אנחנו לומדים? אתה בטוח שזה נכון? אז למה אתה משתמש במילה מנגנון? כי אני רוצה להטעות אותך. אתה בטוח שזה נכון? אתה לא מקשיב. אתה לא מקשיב. אתה בטוח שמה שאתה אומר זה נכון? לא מה אנחנו לומדים. מה אתה? תיקח אחריות. טוב. אתה בטוח 100% שמה שאתה אומר זה נכון? שיש מנגנון כזה? עכשיו בטוח 100%? לא. אז אל תגיד את זה. זה הכל. למה אתה אומר דברים שאתה לא בטוח בהם? תגיד, אני חושב... לא יודע, אל תגיד, לא אכפת לי מה תגיד. אל תגיד דבר שאתה לא בטוח בו. שנייה, אל תגיד לעצמך דבר שאתה... עכשיו, אין לי בעיה שגם תשאל אותי מה שאתה רוצה. כן. אבל לעצמך אל תחשוב שזה נכון אם אתה לא בטוח שזה נכון. מה? אני אומר לך, אני מתחייב לך, תעשה את זה, אתה סיימת את הכל, זה לא מסובך, אני מתחייב לך, תעשה, סיימת. למה, אם הוא אומר לעצמו שהוא מניע... רגע, שנייה, הוא. אני מרגיש שכשאני מדבר בכלל איתך, לא משנה, אפילו שאני חושב לעצמי, אין לי חוויה שאני כרגע בוחר... עוד פעם, אתה בטוח בזה, אתה בטוח בזה. אמרתי שאני לא מרגיש כך, אני לא יודע אם אני בטוח, אני בטוח שזה מה שאני לא מרגיש כך, כן? אולי אתה מרגיש, אתה לא יודע. אתה לא מרגיש, מה אויש? באויש הזה תלוי הכל. לא,
אתה אומר, אל תהיה קטנוני, מה? אם היית חושב... כאילו, מה, זה לא יכול... זה... תפס לי לקטן. אז זה לא, כאילו, זרום, זו. אבל החוויה ש... זה הקטע, זה, זה, זה הדבר שאתה כל כך בטוח בו, הוא זה שעוצר אותך. אז... זה החוויה שלי, אסכה. הוא רוצה להגיד משפט, תגיד משפט. אז יש פה נוסחה. אם אני לוקח את כל מה שאפשרי, ואני חושב שזה, כאילו, מחויב, אני בבעיה. זאת אומרת, אם אני רוצה, אני אומר, אני רוצה להרגיש טוב, זה כאילו מחויב שאני רוצה להרגיש טוב, ואז אני סובל. אבל אם אני, יש אפשרות שאני ארגיש טוב, ויש אפשרות שאני ארגיש רע, זאת אומרת שאני רוצה להרגיש טוב. כבר ש... אם זה רק אופציה... זה אופציה, זה, אופציה. זה אופציה של טוב, אופציה של, אופציה של כל תחושות, אבל ברגע שבחרתי להרגיש רע, ואני מרגיש טוב, אז אני אסבול. או הפוך, בחרתי, חייבתי שאני ארגיש טוב. אם אתה בטוח שרוצה להרגיש טוב, מוכרח שאני ארצה להרגיש טוב, בעצם אמרת, אסור לי להרגיש רע. יפה, ואם אני הופך את זה עכשיו. אני אומר, אני מוכרח להרגיש רע. זאת אומרת, מוכרח, הפוך, מוכרח להרגיש רע. אז אין דבר כזה מוכרח להרגיש רע, כי אם אתה רוצה את זה, זה לא רע. רע זה כשאתה לא רוצה, אין דבר כזה, אני רוצה להרגיש רע. כאן זה כבר לא רע. אז מה, זה עובד, כאילו רק על הטוב. למה על הטוב זה עובד והרע זה לא עובד? אם אני בוחר, כאילו... בן אדם אומר, אני רוצה לאכול. אם הוא אומר מוכרח שאני אוכל עכשיו, אז רע לו שאין עכשיו אוכל. גם טוב לו שיש עכשיו אוכל. טוב לו אם יש ורע לו אם אין. אבל אם הוא אומר רגע, זה שאני עכשיו רוצה לאכול, רק אופציה, אני יכול לאכול גם אחר כך. אז אם יביאו לו אוכל עכשיו, הוא יהיה פחות שמח. אני רוצה לסליחה. תבינו. אני הנוסחה שלי. רגע, אני אסיים את המשפט. אם בן אדם אומר, שנייה, אם בן אדם אומר, אני עכשיו רוצה לאכול עכשיו, אז אם עכשיו יהיה לו אוכל, הוא יהיה ממש שמח, ואם לא יהיה לו עכשיו אוכל, הוא יהיה עצוב. אבל אם הוא אומר, אני רוצה לאכול, אבל לא דחוף עכשיו. אז אם יהיה לו אוכל עכשיו, אז הוא שמח, אבל לא זה, כי לא רציתי עכשיו. אבל גם אם לא יהיה אוכל עכשיו, אז הוא לא עצוב שאין אוכל עכשיו. אז אני רוצה שנייה לעזור לשורש של השאלה שלי. יש מחויב ויש אפשרי. אם אני לוקח משהו שהוא אפשרי, ואני הופך אותו למחויב, נפרדתי מהאחדות, נפרדתי מהאחד. אם אתה הופך אותה למחויב באופן חלקי, מבחינתך, נכון. בסדר. אז זאת אומרת, אם קשיבו מה ש... כי בשלמות, אתה הפוך אותה למחויב, נניח. אבל מה זה מחויב בכלל? זאת אומרת, אז אני יכול... אז נניח, מבחינתך זה נכון. בסדר. אז זאת אומרת, שפה עליתי על איזשהו... הבנה מסוימת, שנייה, שמקדמת אותי. שאם אגב אני אומר, אני צריך סתם לדוגמה. אבל למה זה כלול במה שאמרתי לך בהתחלה? כי אם תמיד הייתי שואל, אולי ההפך הוא נכון, גם היית מגיע לזה. לא. למה? כי כל דבר שאתה בטוח בו. אבל אני מסביר לך למה גם אולי ההפך הוא נכון, זה מוביל לאותו מסקנה. כי אם כל דבר שאתה בטוח בו, אתה אומר אולי ההפך, אז זה מפרק לך את המחויבים. אז מה שההפך האפשרי מחויב, אז זה מחזיר אותך אחד אחורה. סתם לדוגמה, פעם, הייתי חושב, חשבתי שכדי להרגיש טוב, סתם לדוגמה, כאילו אני צריך כסף, נכון? חשבת שמחויב, כדי להרגיש טוב מחויב. אבל היום, אני... זה אפשרי. לא, היום זה לא מחויב שלי. זה לא אומר שאם כאילו יהיה לי כסף, אני לא ארגיש טוב, אבל זה לא מחויב אצלי כרגע.